בסרטון הזה אנחנו נדבר על למה חופש כלכלי ועצמאות כלכלית זה דברים שלא מובנים לרוב האנשים ולמה הרוב זה בולשיט. ואם אתם חדשים פה, קוראים לי שון טוויזר, יצאתי לעצמאות כלכלית בגיל 24, ובסרטון הזה אני עומד לפרק בדיוק למה חופש כלכלי ועצמאות כלכלית זה משהו שרוב האנשים לא מבינים נכון. עכשיו יש הרבה מאוד דיבייט ברחבי האינטרנט בין חופש כלכלי לעצמאות כלכלית, וכל אחד יגדיר את זה שונה. למען האמת זה לא כזה משנה. אז ברמת העקרון מה שאנחנו נעשה זה שנייה נגדיר את זה לסרטון הזה ואחר כך נתייחס לזה בהתאם. אז קודם כל חופש כלכלי ועצמאות כלכלית. מה ההבדל ביניהם? עצמאות כלכלית ברמת העיקרון מתייחסת ברוב המקרים למצב שבו ההכנסות הפסיביות שלנו מכסות את הוצאות המחיה שלנו. אם אתם רוצים לדעת את המספר של העצמאות כלכלית שלכם, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לפתוח מחשבון, ואני אעשה את זה איתכם, ולקחת את המספר שאתם מוציאים בחודש. אז לדוגמה בואו ניקח 20,000 שקל. רוב האנשים יכולים לחיות על זה. את המספר הזה אנחנו נכפיל ב-12, אנחנו נקבל 240, כי אנחנו רוצים להבין כמה אנחנו מוציאים בשנה, ואת המספר הזה ברוב המקרים נכפיל ב-25, לשמרנים יותר אתם יכולים להכפיל ב-33, ואני עוד שנייה אסביר בדיוק למה. והמספר שקיבלנו הוא 6 מיליון שקל. כלומר, בשביל לצאת לעצמאות כלכלית, רוב האנשים יצטרכו 6 מיליון שקל. עכשיו, לפני שאנחנו נעבור ללמה זה בולשיט וזה לא באמת חשוב, בואו שנייה אני אסביר לכם למה החישוב הזה בכלל חשוב, ולמה אתם רוצים להכיר את המספר הזה. אז ברמת העקרון הסיבה שאנחנו מכפילים ב-25 או 33, כי זה המספר השמרני שברמת העקרון, אחרי מודלים כלכליים רבים, הגיעו למסקנה שברמת העקרון, אם אנחנו מושכים דיבידנד של 4%, והתיק המנייתי שלנו מייצר לדוגמה 10% כמו ה-S&P 500, אנחנו יכולים לפרוש. לשמרנים יותר או לאנשים צעירים יותר, בדרך כלל מומלץ ללכת ל-3%, וברמת העקרון מה שאנחנו נצטרך לעשות זה פשוט להכפיל במקום ב-25 ב-33. ושם אתם מקבלים את המספר של העצמאות כלכלית שלכם. עכשיו הסיבה שאמרתי מקודם שזה די בולשיט, כי אתם צריכים להבין משהו. ברגע שאתם תגיעו למספר הזה, שום דבר קסום לא יקרה. יכול לומר לכם שהגעתי למספר הזה בגיל 24, הלכתי לטייל ועשיתי את כל הדברים שרציתי, או לפחות חשבתי שרציתי. ואחרי מעט מאוד זמן הבנתי שזה משעמם רצח. עכשיו אני יודע שזה נשמע כאילו יש לי פריבילגיות וכל הדברים האלה, אבל אני עבדתי הרבה מאוד זמן ומאוד מאוד קשה בשביל להגיע למצב הזה, אבל בואו נשים שנייה אותי בצד. תבינו, כשאתם מגיעים למצב הזה, אתם מתחילים לעשות את הדברים שאתם כל כך רוצים, אבל ברמת העקרון הם הופכים לאט לאט לשגרה שלכם. הדבר שגורם לכם לרצות לעשות את הדברים האלה, הם בגלל שהם מחוץ לשגרה שלכם ברוב המקרים. ובשביל להמחיש את זה, יש סיפור עתיק מאוד ששמעתי שהוא מאוד מאוד קצר, אז תקשיבו. יש שתי דייגים בעיירה נידחה. אחד מהם פשוט החליט ללכת ולדוג. השני, מנגד, החליט לפתוח עסק שהוא מוכר בו דגים. אחר כך הוא בנה סניפים, אחר כך הוא בנה עוד חברה, ואז אחרי 20 שנה הם נפגשו. הדייג השני אמר לדייג הראשון, למה לא השקעת את כל הזמן שלך בלבנות חברה ולחיות את החיים האלה? ואז הדייג הראשון הסתכל עליו ואמר לו, בשביל מה? הדייג השני הסתכל עליו, גיחך ואמר, בשביל מה? אני עכשיו יכול לבוא לפה ולדוג כל יום. הדייג הראשון הסתכל עליו ואמר, גם אני. אתם מבינים, ברוב המקרים אתם יכולים לעשות את הדברים שאתם כל כך רוצים, ובגלל זה אנחנו עומדים לגעת בעיקרון השני, שלדעתי הוא הרבה יותר חשוב מעצמאות כלכלית, שהוא לא אחר מחופש כלכלי. חופש כלכלי פשוט מאפשר לכם לעשות את הדברים שאתם רוצים בזמן שאתם עובדים או מרוויחים כסף מהעסק שלכם או מתיק ההשקעות שלכם. רוב האנשים לא באמת צריכים לפרוש ולצאת לעצמאות כלכלית בשביל לעשות את הדברים האלה. וככל שתבינו את זה יותר מוקדם ותרדפו אחרי הדברים שאתם באמת רוצים לעשות, אתם תחיו חיים יותר מלאים. עכשיו אני לא אומר להיכנס יותר מדי לפילוסופיה, אבל פשוט חשוב לי שתבינו שהמרדף אחרי מספר מסוים של כסף הוא לא באמת ממלא יותר מדי. כן, זה פריבילגיה, וכן, זה הרבה יותר נוח להיות במצב שאתה יכול להרשות לעצמך דברים. אבל בסוף היום, מה שיותר חשוב זה למצוא משהו שאתם נהנים לעשות, שלא ירגיש לכם כמו יותר מדי עבודה. ותנו לי לספר לכם סוד קטן, גם שאתם תגיעו לעצמאות כלכלית, במידה ואתם עושים משהו שאתם נהנים ממנו, אתם עדיין תמשיכו לעשות אותו. עכשיו הסיבה שאני מדבר ואומר את כל זה, זה בגלל שאני רואה הרבה מאוד שיח לגבי הנושאים האלה. וזה לא משנה איך אתם קוראים לזה בעברית, עצמאות כלכלית או חופש כלכלי, וזה לא משנה גם אם בלבלתי את שתיהם לגמרי. מה שמשנה זה ההבנה הזאת שברגע שמשהו הופך לשגרה, הוא נהיה משעמם. וכל החלומות האלה שאתם רוצים להשיג, ככל הנראה אתם יכולים לעשות כבר עכשיו. ואם העסק שלכם או העבודה שלכם לא מאפשרת את זה, כנראה שאתם צריכים לשנות את זה. וזה לא משנה מה אתם תבחרו לעשות. בסוף היום יש הרבה מודלים עסקיים והרבה שיטות השקעה והרבה מאוד דברים שאתם יכולים לעשות בשביל להגיע לסיטואציה הזאת. אני מאמין שאם הגעתם לערוץ הזה אתם מספיק חכמים בשביל לחפש בגוגל או ביוטיוב בעצמכם ולמצוא משהו שמתאים לכם. והמטרה היחידה של הסרטון הזה זה פשוט להעביר לכם מסר מאוד מאוד חשוב. תעשו משהו שאתם נהנים ממנו ואנשים אחרים רואים בתור עבודה. אם אתם תעשו את זה, אתם ניצחתם.